ישראל מזיינים. מחירי דיור אצלכם, אוקיי, אז רק דיברנו על יוקר מחיה כאן. אתה שמעת כן. כמה עולה קוקה קולה בישראל? מה? שישייה, שישיית קוקה קולה. זה עולה איזה 40-50 שקל שמעתי. 60 שקל אני שמעתי. אחי, שישים שקל. פה ב-10 דולר, פחות, מה זה פחות? ב-5-6 דולר אפשר. מה, בקבוק? שישייה. שישייה אני לא יודע, אני לא קונה, אבל בקבוק עולה דולר וחצי. כן. דמי בארץ זה עולה 4 דולר, 4.5 דולר. למה אתה חושב שזה ככה? אתה לא מומחה, אבל כן. אני לא מומחה, אבל אני, בוא נגיד שכל העניין של הקימונאות, אני באתי ממשפחה של קימונאים, כאילו אני עבדתי בקימונאות מגיל 20, מגיל 15 נראה לי, נתנו לי לארוז שקיות בסופר עד גיל 30 כמעט. כאילו מלא שנים עבדתי אצל במשפחה שלי וראיתי את כל המחירים עולים ולמה זה עולה וכל הקומבינות וכל מי שולט בענפים וכל הנושא כזה ואחר. אני האמת בזמן האחרון יותר התמקדתי במחירים של הירקות והפירות, כאילו למה זה כזה יקר. וזה פשוט עניין הרבה, רוב הפעמים זה עניין של תיווך. ההוא מוכר להוא, והרבה פשוט על התיווך הולך, אנחנו משלמים אקסטרה בגלל התיווך. רוב הפעמים זה בגלל תיווך. והמחירים מסוימים, אם זה מוצרים כמו קוקה קולה, או אוסם, או אליט, או שזה פשוט מחמשת החברות המובילות בשוק, ראית מגש הכסף, נכון? כן. אז במגש הכסף מאוד מסבירים את זה, נכון שהן פשוט חמש חברות שהן מובילות בארץ, שהן משתלטות, שולטות על 48% או כמעט 50% מכל הסופר. כל מה שיש בסופר, 50% שייך אליהם, וכל השאר זה איזה 1,000 חברות. וברגע שאין תחרות, ורוב הנתח הולך לאותם 5 אנשים, אז הם יכולים לשלוט ולעשות מה שהם רוצים. מעלים מחירים, משהו עליהם. לדעתי רוב הסיבות העיקריות זה גם שאין תחרות בשוק וגם כל עניין של התיווך בין אנשים שיש לך פשוט עוד מתווכים עוד זה נאמר אתה חושב שזה גם עניין של מיסים? מיסים גבוהים? המיסים גבוהים זה גם משהו שהוא די קשור למה יש מיסים גבוהים על מוצרים מסוימים או על קטגוריות של מזון מסוימות בגלל שלא רוצים להכניס תחרות לשוק. למה גבינות, כדי לייבא גבינות או בשר מחוץ לארץ, צריך לשלם 200-300% מס. זה פסיכי. תראה פה, אתה הולך לקולס. אלפי, לא עשרות אלפי חברות. זה שונות, וזה המחירים מאוד זולים. למה נראה לך שהמחירים... אני? כן. אני, קודם כל אני חושב שכשבאים בטענות לבעלי העסק, אני חושב שזה לא צריך לבוא אליהם בטענות, כי הם סך הכל עושים מה שרווחי. סך הכל, נכון? אני טועה, הם עושים סך הכל מה שרווחי, מנסים להחזיק את עצמם, סך הכל. לפעמים, בדרך כלל. אני לא, כן, אבל מצד שני אני אומר, אני רוצה לאלץ מישהו כמו רבי לוי או חברה כמו שופרסל להוריד. או אני רוצה לגשר על פערי תיווך או דברים כאלה, ולגשר על מיסים גבוהים. אוקיי, גם זה, אני חושב שזה עניין של להוריד את המיסים על יבוא, אחד, להגביר את התחרות, מה שיוביל להגברה של תחרות, ומה שיאלץ את החקלאים, מה זה תחקלאים? מה שקורה, פשוט זה יאלץ אותם להוריד את המחיר. כי ברגע שיש תחרות, אתה יכול להביא דברים מחו"ל. ואז יש לך תחרות. אני פשוט חוזר עצמי כמו אני לא יודע מה, אבל כן, אני מסכים איתך בקטע הזה, שתחרות, אני חושב שגם הורדת מיסים זה חלק מהעניין. יש לנו מיסים מאוד גבוהים בארץ, אני ספציפית, אני מכיר עסקים שחווים את זה על בשרה, שמשלמים מס הכנסה ומע"מ ודברים כאלה כאילו 60-70% מההכנסות של העסק שלהם נכנסים, הולכים לשם, מהרווחים של העסק שלהם הולכים לשם פחות, אם הם מרוויחים בכלל. אוקיי, שזה... זה לא הגיוני בעיניי. אוקיי? אני מאוד, בכללי, מיסים נמוכים הוכחו בעבר
כדברים שמכניסים עוד כסף למדינה. שזה נשמע counter intuitive. כן. אבל זה ככה, אז אתה מוריד את המיסים, אנשים, יותר אנשים שמים מיסים. אוקיי, ולא מנסים להתחמק, או לא מנסים לעשות בשחור וכל כן. אז אני חושב שזה כאילו number one להוריד מיסים על יבוא ייצוא, אם אנחנו רוצים להוריד את המחירים. מצד שני, רוצים לעשות מין ערך לשוק, נגיד שוק הפירות וירקות הישראלי. אוקיי, ולא רוצים לבנות את זה יבוא. עכשיו, אני חושב שיש במזג האוויר הים תיכוני שלנו, אנחנו יכולים לגדל דברים מסוימים מאוד טוב. שכמו זיתים, לדוגמה, זיתים זורם מאוד, לגדל זיתים לא זורם בעלי. לגדל בננות שדורשות מזג אוויר טרופי, פחות טוב. והבננות שאנחנו רואים נגיד כאן בסופר, הן פיצוץ לעומת הבננות שיש בישראל. אוקיי, זה פשוט, זה כל כך נקי ומחזיק לכל כך הרבה זמן, וזה יפה, נביא לך בננה. אתה בננה? כן, אז ככה, זה ככה אני רואה את זה, זה הורדת מיסים, וכן, אז אני מבין שיש כאן מין שיקול כזה של אנחנו רוצים לדאוג לחקלאים הישראלים, אבל זה לא דואג להם, זה מחזיק אותם בלופ של לא להתחדש. כל העניין הזה של לדאוג לחקלאים הישראלים, כן. של לא להיאבא מחול, זה, אז עוד פעם, זה ברגע שאתה, כאילו אם אני בתור חקלאי מוכר את התוצרת שלי ב-4 שקלים לקילו, סתם לצורך הדוגמה, כן. ובסוף אותה תוצרת נמכרת ב-10 שקלים לקילו, רק בגלל שאותו בעל בית, לדוגמה, אני הייתי מתמחר בסופר כמה אני הולך למכור את אותה תוצרת שהייתי קונה, אז הייתי עושה את זה לפי 20-30%, 40% רווח על, כן. כל, על כל מוצר נגיד, אוקיי? כל אחד והסיבות שלו, אוקיי? אבל ברגע שהמחיר לקילו עולה מ-4 שקלים מהחקלאי בגלל שיש לך תיווך א', ב', ג', בדרך כלל לפני שאתה קונה, אתה בתור אחד שהולך עכשיו לסופר, אולי לא פה, אבל בארץ, שאתה קונה בתוצרת, זה עבר מחקלאי ל-1, 2, לפחות 3 ידיים. זה עובר עד שזה מגיע לסופר שממנו אתה קונה. כאילו עובר בין 3-4 ידיים. כן. שעל כל אחד מהם תוסיף 15-20%, כל אחד רוצה לקחת נתח. כן. אז רק על זה, זה פערים משוגעים לגמרי. רק על זה משלמים כפול. אבל זה נשמע לי מאוד מוזר שאם זה העניין, למה אין יזם שאומר, אוקיי, בוא נגשר על פערי התיווך. אני ים תווך העיקרי, אוקיי? וזה מסתכם העניין, וזה בונה מקום אחד, שיש בן אדם אחד שזה עובר דרכו. כן, אבל א', בישראל כמו בישראל, דברים קורים לא, אין דברים שזה, וההיגיון שלנו מאוד